בוקר טוב, דוד, מה שלומך? כיף לפגוש ברוך אותך השם, שוב. בוקר טוב, אז תמיד יופי. כיף. אז אני שאולי, מנכ"ל עמותת אינפה, ודוד השתתף אצלנו באחת מהסדנאות של אינפה למען הגילוי הנאות. אני רוצה לשאול אותך, דוד, שאלה ראשונה, החבר'ה שלך השתתפו שנה בקרבות, קרבות לא פשוטים וללא הפסקה. איך זה משפיע? מה זה גורם? והאם זה גורם לטראומה, מערכת הפעלה? איך זה משפיע בבית? בוא תאר בקצרה מה המצב של החיילים היום אחרי שנה. אז אני אתחיל ככה מהמילה שככה זרקת באמצע, המקום של האם הם בטראומה. אה, כי זו שאלה גדולה, אומרים את זה הרבה היום, טראומה, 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 אז כולם מכירים את הדברים הגדולים. אנשים שעברו איזה אירוע קיצון, כזה, אחר, והשפעות שהן מאוד קיצוניות, שהן גם נורא בולטות ונורא קל לראות, הבן אדם שצועק, הבן אדם שישן, הבן אדם שלא ישן בלילה, וסיוטים וכולי וכולי, את זה כולם מכירים. אבל באמת הנקודת המפתח פה, שאנחנו מדברים על תקופה מאוד מאוד ארוכה, תקופה של יותר משנה, של קרבות, של מתח. אני חושב שאני יודע להצביע פה על טראומה גם מסוג אחר, שאנשים חווים בלי אירועי קיצון, שהיה מספיק מהם, אבל גם אם אני שם אותם רגע בצד, כשאני לוקח בן אדם ושם אותו בשנה רציפה של לחימה בלתי פוסקת, של מתח, חרדה, מתח קרב, להיות או לחדול, החייל בבית, באיתור בעזה, הוא לא באמת ישן. הוא יודע שיכול להיכנס לו עכשיו מחבל עם RPG או לזרוק לו מטען. זו לא שינה, זו לא מנוחה. הבן אדם תמיד במתח. שנה ומשהו של מציאות חיים כזו, של מתח תמידי כזה, זה טראומה מסוג שונה. כי הגוף בעצם חווה את המתח הזה, וכשהוא חוזר הביתה, שוב, לא צריך לראות גופות, לא צריך לראות אנשים מתפוצצים, בשביל להרגיש שהגוף עבר פה איזשהו שינוי, כי כדי להתמודד עם זה, אפשר לומר שאתה הופך לאיזה סוג של רובוט. אתה מתופעל על אוטומט, אתה עושה את מה שצריך ואתה עומד במשימות, אבל אתה סוגר את הלב, אתה מגן על עצמך בשביל להמשיך לתפקד. ואם שואלים בסוף איך זה נראה בבית, אז יש לנו שוב, את הטראומטים שכולם מכירים, אבל אני דווקא מדבר על החייל הפשוט, על הרוב השקט. אלה שחוזרים הביתה, ובהתחלה מנסים לשים איזושהי מסכה, שהכל בסדר, שהם חזרו הביתה לחיים ולמשפחה ולעבודה, ומאוד מאוד קשה להם להצביע על מה לא בסדר. אבל פתאום זה החוסר סבלנות שמרימה ראש, זה פתאום הבן אדם שהשקיע שנים בתואר, אבל פתאום בוהה בספר ולא יודע מה הוא עושה שם. זה הבן אדם שהשקיע בקריירה ופתאום לא בא לו לקום בבוקר. זה הבן אדם שאיבד את היכולת להיות באינטימיות עם בת הזוג, או להביע אהבה או להביע רגש. זה הבן אדם שאיבד כל סבלנות לילדים שלו, וליכולת להיות איתם ולחבק אותם ולסבול את הדברים הקטנים של היום, את השגרה היומיומית. ואני אגיד אפילו יותר מזה, אתה אפילו רואים איזשהו משבר של משמעות. זאת אומרת, זה אדם שפתאום חוזר לחיים הרגילים שלו, לחיי היומיום. ועד עכשיו הייתה לו במלחמה, הייתה לו איזו משמעות מאוד ברורה, היה לו איזה קולינג מאוד מאוד ברור, היו משימות, היה טוב, היה רע, ידעת למה אתה קם בבוקר, ופתאום הבן אדם צריך לחזור הביתה, ולא יודע, להחליף טיטול לילד, זה פתאום, הוא לא מוצא שם את המשמעות, או בעבודה, או בלימודים, או whatever, ובעצם הבן אדם מגיע לאיזשהו משבר, הוא לא מצליח לקום בבוקר. עכשיו, הוא לא הפוסט-טראומטי שכולנו מכירים, הוא לא הבן אדם הזה שכולם יודעים לזהות, ששובר דברים בבית ונהיה אלים, זה עוד לא שם. אנחנו עוד לא מדברים על הכרונים, על מי שחווה וראה, יש אותם והם צריכים טיפול. אבל אני בא ואומר, יש לנו פה רוב דומם, יש לנו פה רוב, אנחנו מדברים על מה, בשיא הגיוס היינו על 300,000 אנשי מילואים, שהיו וראו ועשו, והיו במתח הזה שאנחנו מדברים עליו, שוב, אפילו בלי האירועי קיצון, והיו. האנשים האלה חוזרים הביתה, ולדעתי, לא, אין להם מספיק מענה. אני פעם אמרתי את זה, אני חושב, אמרתי את זה לאחד אנשים, אמרתי לו את זה, אחד מאנשי משרד הביטחון, אמרתי לו, תקשיב, אתם יודעים ממש ממש טוב מה לעשות עם מי שחזר בלי יד או בלי רגל. אין לכם שמץ של מושג מה לעשות עם מי שחזר עם שתי ידיים ושתי רגליים.
אין לכם מושג מה עושים עם מי שבריא, עם מי שלכאורה הכל איתו בסדר. אז כן, אלו ההשפעות. אלה הדברים שאני חושב שכרגע חשוב שניגע, כי אם לא ניגע בזה, אם לא נדע לטפל כרגע ברוב הדומם הזה, שלא מטפל, שלא מגיע, שלא מדובר, שכרגע מה שעושים זה שולחים אותו לאיזה משאז, או סדנת סושי, או שהכל נכון, הכל טוב, הכל נחוץ. אבל השאלה אם אנחנו קודם כל יודעים לתת להם מענה ראשוני לטראומה, אני אומר את זה בלי להתבלבל, לטראומה שהם נמצאים בה. להיות שנה במציאות של לחימה זה טראומה, גם בלי לראות אנשים מתפוצצים. המתח והחרדה הללו, הן יושבות על הגוף, הן יושבות על הבן אדם. אי אפשר לצפות ממנו יום אחרי זה לקבל איזה יום עיבוד, להיות בבריכה,